שלום חברים יפים שלי, בוקר טוב, עכשיו בערך 5 בבוקר ואני בשדה תעופה בדיוטי פרי והטיסה שלנו יוצאת ב7:15 ואז אנחנו נוחתים בסיאול בקוריאה ונשארים שם ללילה ובמלון ממש יפה ואני אצלם לכם את כל התהליך. אומייגאד, יש להם בנפיט בשדה תעופה אבל לנו בישראל אין בנפיט. מה זה הדבר הזה? בושה. אם אתם תוהים לעצמכם איך הלוק שלי נראה בשדה, אז כובע, פעם ראשונה שאני לובשת כובע בשדה, כי האמת זה די פעם ראשונה שיש לי כובע יפה שאני אוהבת, ואז ג'קט מאוד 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 גדול וטרנינג רגיל. כאילו, אני ממש משעממת בטיסות, באמת, אל תנסו להיות יפים ואל תלבשו דברים שלא נוחים לכם, כי טיסה זה טיסה ואף אחד לא רואה אתכם בטיסה. אתם מושלמים כמו שאתם. הזמנתי גם, איך קוראים לזה? לחם בננה. זה נשמע כל כך מוזר באנגלית. בננה ברד. ונראה טיפה דוחה, אבל... וקניתי גם שוקו. אני שונאת שמביאים משקה והוא ממש חם ואז שורב את הלשון וכאילו אתה לא יודע אז אתה שותה. עכשיו אני צריכה לחכות. אוקיי, אז עכשיו אנחנו בדרך למטוס וסיימנו את כל הדברים שצריך לעשות ואנחנו במסדרון הזה שמוביל למטוס וזה הרגע הכי מרגש. אני עכשיו בטיסה ואני יושבת ליד החלון כי זה הכי כיף. האמת בדרך כלל אני אוהבת להיות ליד המסדרון הזה אבל אפשר לישון כאן אז זה חשוב. ואנחנו נוחתים עוד בערך 10 דקות ואז מהמלון, אז מהשדה אנחנו הולכות למלון ונשארות שם ללילה. נחתנו עכשיו בקוריאה ואנחנו בדרך למלון ואני אעדכן אתכם יותר בהמשך. אנחנו נשארים במלון שקוראים לו גרנד הייט ואנחנו עכשיו באוטובוס בדרך לשם ועוד לא יצאנו אבל עוד מעט נצא ואז נהיה במלון כל היום כי אני עייפה ולא ישנתי כל הטיסה אבל כאילו סך הכל הייתה טיסה סבבה אבל לא ישנתי אבל ראיתי מלא סרטים אז זה היה טוב. הגענו למלון והמלון מהמם. אנחנו נשארים פה כל שנה והוא מושלם וזה פשוט מדהים כמה המלון מדהים, מהמם ומושלם והוא כאילו חדש כזה אז יש ריח של נקי ועוד מעט אנחנו עולות לחדר. אנחנו בדרכנו לחדר וקיבלנו את הכרטיס לחדר והכל ועכשיו אנחנו בדרך. אוקיי, עכשיו נכנסנו לחדר ואני אעשה לכם סיור חדר קטן. אז הדבר הראשון שיש זה את המקלחת ואז פה יש את האמבטיה ואת המקלחת וכל הדברים האלה. אז יש את הקיו ואת המראה ואת החלוק שלנו ואת השירותים שדרך אגב לכל שירותים יש את הדבר הזה שאני לא יודעת מה זה אומר. אם ממשיכים בתוך החדר אז יש את הפינה הזאת של זה חדר כאילו מאוד מאוד פשוט. יש את הטלוויזיה, את המיטות, שם המקלחת ומקום כזה לשבת והייתי מראה לכם את הנוף אבל אין נוף בגלל שזה נוף מכוער וזה מכוניות אז אתם תסתפקו בחדר. אנחנו עכשיו יוצאות לאכול ואני לובשת את השמלה הזאתי
מקוטנון ומאוסטרליה כאילו, והנעליים מ-24/7. לגמרי שכחתי לצלם לכם וכבר אכלתי את הרוב, אבל יש לי נודלס ופטריות שיטקה ודימסם ותפוח אדמה, והיו לי עוד כמה דברים, אבל אכלתי אותם כי הייתי מאוד רעבה, כי אני כאילו לא אוכלת דברים ממש בטיסות. אני אוכלת את האורז, כי אנחנו טסים עם כאילו טיסה קוריאנית, אז תמיד יש להם אורז ממש טעים, אז אני תמיד אוכלת את האורז. מישהו רוצה גבינה? אז לא התקנתי אתכם די הרבה זמן, אבל אני עכשיו הולכת לישון, כי כבר ממש מאוחר, והעליתי ולוג בזמן שאני עושה את הוולוג הזה. העליתי את הוולוג שלי של היום האחרון שלי מאוסטרליה, ועכשיו אני אלך לישון, ואז נתעורר בבוקר באיזה 8. בוקר טוב, אז קמתי לפני בערך חצי שעה, והייתי אמורה לקום ב8, אבל קמתי ב7:30, כי ג'טלג. אז אנחנו עכשיו יוצאות לארוחת בוקר, ואז נאכל קצת, ואז יש לנו לדעתי עד 1 בערך כאן. כעיקרון זה עד 12:30, אבל אנחנו נצא יותר מאוחר נראה לי. ואז נסתובב קצת במלון, אולי אני אלך לשחות, ואז נלך בחזרה לשדה. סיימנו את הארוחת בוקר שלנו, ואנחנו עכשיו הולכות לראות איך הבריכה, ויש כאן כאילו את החצר הכי יפה בעולם, ועכשיו אני פשוט בטבע, למרות שזה במלון, וזה ממש ממש יפה כאן, ואנחנו הולכות לראות איך הבריכה. אז בסוף החלטנו שנלך קודם לחדר כושר ונעשה ריצה קצרה לפני הטיסה שלנו, כי יש להם חדר כושר ממש יפה כאן, ואני ספורטיבית, ואז נלך לבריכה. אומייגאד, רק עכשיו שמתי לב לזה, אבל יש להם כיתובים, אומרים כיתובים, יש להם כזה כיתובים בקוריאנית על הכביש, אז זה ממש מגניב. אז אני עכשיו בחדר כושר ואני מתאמנת, ואני עייפה כל כך. אבל כן, אני עכשיו בחדר כושר ורצתי במשך איזה חצי שעה, ואז עשיתי מלא סקווטים ולנג'ים התקלחתי והיינו בבריכה קצת והיה ממש כיף, ולא עשינו כאילו, לא היינו הרבה זמן בבריכה בגלל שאנחנו עוד מעט צריכות לעשות צ'ק אאוט האמת, כאילו ממש עוד מעט, אז אני ממש צריכה כאילו לארוז, אז נחזור לכם אחר כך. יצאנו מהמלון ואנחנו עכשיו בדרך לשדה, והנה הדרך. ומישהי מכם הגיבה באינסטגרם שאני תמיד אומרת שהשקיעה באוסטרליה ממש יפה ואז לא מראה לכם את השקיעה, אז קודם כל זה לא נכון, ואפילו העליתי איזה 5 תמונות לאינסטגרם עם השקיעה, אז תבדקו את המקורות שלכם. עברנו עכשיו את הבדיקות ואנחנו עכשיו בשדה, ועשו לי בדיקה רנדומלית שכאילו בחיים לא עושים לי, בגלל שכאילו נראה לי שזה בגלל שאני ילדה, אז כאילו לא חושבים שילדה יכולה להיות טרוריסטית או משהו, אבל עשו לי בדיקה רנדומלית וכמובן שלא מצאו שום דבר, אולי. וכן, אז עכשיו אנחנו בשדה שהראיתי לכם כבר, ואני אשאיר קישור לבלוג הזה למטה. אני עכשיו בוויקטוריה סיקרט ואני כאילו מסתכלת על הכל ורואה כמה הכל עולה, ווואו, זה מריח כל כך טוב. אנחנו עכשיו בטיסה, שוב עוד טיסה, ואנחנו יוצאים מקוריאה לתל אביב, ואנחנו נוחתים בתל אביב ב9 בערב לדעתי, ואז האמא השנייה שלי תאסוף אותנו, which one? This one. I'll check it out. ואני די עייפה, אז יכול להיות שאני כן אשן בטיסה הזאתי, אבל אני גם אראה סרטים. עוד 4 דקות אנחנו נוחתים, והייתה טיסה דווקא כאילו ממש ממש סבבה, ולא ממש הספקתי לישון הרבה, אבל לא נורא, ואנחנו נוחתים ואז נלך הביתה. יצאנו מהשדה ואנחנו עכשיו בחניון, והנה האוטו שלנו,
ואני נכנסת לאוטו ואז נלך הביתה ונגמרו כל הטיסות.